איזה כיף לך שאת יודעת מה את רוצה לעשות. גדלתי למשפחה של עורכי דין, אמא שלי תמיד אומרת שהייתי הברווזון המכוער, היה לי ברור שאני לא הולכת ללמוד אומנות, שזה לא מקצוע שמרוויחים ממנו הרבה כסף, שזה מקצוע שהוא יותר בשביל הפאן, בשביל התחביב שלך. זה נחמד? זה תחביב? אוקיי. מה את עושה עכשיו עם עצמך? לא התחברתי שם חברתית, לא היה לי חברים שם, הייתי ממש פעם ראשונה בחיים שלי שהייתי אאוטסיידרית, כאילו, וממש הייתי צריכה כאילו למצוא את המקום שלי, כי אני לא שם. חבר'ה, אני בחוץ, זה לא מה שאני צריכה לעשות. כשאתה מגיע לפרקטיקה, אתה מקבל את הכאפה של החיים, ואני נכבט, כאילו, רע לי. אני קמה בבוקר, אני לא רוצה ללכת לעבודה. אני לא בית חרושת, אני בוטיק. וזהו. לא עוזב את העבודה. אני כיף לי, אני יושבת על המחשב, אני כאילו בזון שלי, אני עם המוזיקה שלי, וטוב לי. לכל אחד יש את סיפור הקריירה שלו, ואין דרך אחת נכונה. בפודקאסט הזה, בכל פרק אני מדבר עם אנשים על הדרך המקצועית שלהם, הבחירות, ההתלבטויות, ההצלחות והכישלונות, ומה הם למדו מהמסע שלהם. והפעם, לירון רונן בן ארצי, על המסלול בין אומנות, אדריכלות, לעיצוב פנים, ולדעת כל פעם להקשיב לעצמך. בואו נשמע את סיפור הקריירה של לירון רונן בן ארצי. אז אני לירון. אני אדריכלית, אמנית, מעצבת פנים, חיה מאז ומתמיד את העולם הוויזואלי. אני מהילדים שהיו מציירים והיו תולים את הציורים שלהם בגן. את היית עולה? היו תולים. כאילו, מאז שאני זוכרת את עצמי, ידעתי שזה משהו שאני עושה טוב, וזה גם נתן לי הרבה ביטחון. אני זוכרת שאמרה לי פעם חברה, איזה כיף לך שאת יודעת מה את רוצה לעשות. עכשיו, זה התגלגל לכיוונים אחרים, אבל לא היה לי את השאלה הזו של מה אני רוצה לעשות בחיים, זה כאילו היה ברור שזה איכשהו ילך לשם, למרות שזה התגלגל לכל מיני כיוונים אחרים, אבל זה כן היה הבסיס, המקום כאילו באמת החזק שלנו, המקום הכי ראשוני, הכי טבעי, שמשהו שאנחנו אוהבים לעשות ואנחנו עושים אותו טוב. ואני חושבת שזה צריך להיות שאלה קודם כל לכל בן אדם איפה שהוא נמצא, מה אני אוהב לעשות, מה אני עושה טוב. ואם שניהם מתחברים יחד, זה כבר חצי כאילו מהפתרון שיש לך, וזה כבר משהו שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. זה משהו מדהים, והלוואי שכולם יהיו זוכרים. את החריגה, רק שתביני. כאילו, רוב האנשים באמת לא מצליחים לעשות את המה הזאת. חיבור. כן, זה לא קורה. זה נדיר. כן. אז זה היה חיבור, זה היה נחמד. אבל גדלתי למשפחה של עורכי דין, לא הכרתי אף אחד שמתעסק באמנות, לא הכרתי אף אחד שמתעסק בעיצוב. אמא שלי תמיד אומרת שהייתי הברווזון המכוער, אני מנסה לקחת חלק הטוב מזה ולא החלק השלילי, אבל זה כאילו היה כזה out there, אבל שהגעתי בשבוע הראשון של כיתה א', אז באה המורה לאמא שלי ואמרה, ילדה נורא מוכשרת, תשלחי אותה למורה. והם כן דחפו אותי, אז הייתי 6 שנים אצל צייר פרטי, שכאילו הוא כיוון אותי, והייתי מוזיאון תל אביב, שכאילו כיוונו אותי. כן, התמיכה של המשפחה, וזה גם לאנשים ששומעים, גם למי שיש לו ילדים שמגלים נטיות אוטיסטיות, לדחוף את זה. גם אם זה לא בא טבעי לכם וזה לא בא מהבית, זה כן נתן לי לראות, להכיר, וראיתי באמת את האמן הזה, אחרי זה היה לו שהוא תערוכה, ואני הגעתי והוא הגיע לתערוכה שלי, וראיתי עד כמה הקו שלי דומה לקו שלו. הוא כאילו ממש עיצב אותי, כאילו את השפה שלי, כי הייתי ספוג קטן, אז זה היה ממש ההתחלה של זה. אז הגעתי מהמקום של האומנות, תמיד כאילו ציירתי, תמיד יצרתי, וגם הגעתי מבית שהיה לי ברור שאני לא הולכת ללמוד אומנות, שזה לא מקצוע שמרוויחים ממנו הרבה כסף, שזה מקצוע שהוא יותר בשביל הפאן, בשביל התחביב שלך. אז ככה כאילו זה התחלתי, כאילו אף אחד לא אמר לי, לכי לבצלאל ותכבשי את העולם מלימודי אומנות ותפסיקי בגלריות, זה היה כאילו, זה נחמד, זה תחביב, אוקיי, מה את עושה עכשיו עם עצמך? וכמו שהיוניברס לוקח למקומות, הוא לוקח למקומות, ואני מאוד מאמינה בזה, שכאילו אם אנחנו קשובים להזדמנויות באות, כמו שאמרתי לך, שבאתי וכאילו רשמתי לך את התגובה על הפוסט, כי משהו כאילו דחף אותי לעשות את זה, אז משהו דחף אותי ללכת לקורס הכנה לאדריכלות, אחרי הצבא. כאילו ממש משהו כזה דחף אותי לבוא לבדוק את זה. הלכתי, אהבתי, כאילו ממש המקצוע שלי מצא אותי, לא הכרתי אדריכלים, לא ידעתי מה זה אומר, חוץ אני בונה בניינים, אז אני אדריכל, כאילו, היום יש לזה הרבה יותר מורכבות, שאני יודעת שלא היה לי מושג בכלל מה אני מתעסקת, ואהבתי את זה, ואז ניסיתי להתקבל לטכניון ולבצלאל, ולא הצלחתי להתקבל לאף אחד מהם, ועשיתי כאילו, ואז הייתי באטרף על זה, אני מאוד הישגית, אז זה היה כאילו, לא מעניין אותי, אני לא מפסיקה עד שאני מתקבלת, אז עשיתי שוב פעם כאילו חלק מהבגרויות, עשיתי פסיכומטרי 3 פעמים, עשיתי שוב פעם קורס הכנה, כאילו בשביל לא לוותר על זה, ואז התקבלתי לשניהם, ואמא שלי אמרה לי, לא אומרים לא לטכניון, הגעתי לטכניון, והייתי עוף מוזר בטכניון, כאילו אחרי 5 שנים של לימודים שהייתי שם, אין לי חבר אחד מהלימודים שלי בטכניון, יש לי חברים מהצבא, מהבית ספר היסודי, כל מסגרת שהייתי חוץ מהטכניון, כי הייתי שם מאוד אחרת, תכלס הייתי כאילו קלאסית ללכת לבצלאל, כי באתי מהמקום של האומנות,
ושם זה היה נורא כזה, כאילו, טכניון. ואני זוכרת שהייתי פעם באיזושהי הגשה, והיה שם איזשהו סטודנט שאומר, אדריכלות זה לא אומנות מבחינתי, כאילו, ארכיטקטורה זה לא אומנות, ואני בדיוק באתי הפוך, מבחינתי זה היה הכי אומנות, והכי כאילו רוח, ונורא אהבתי את הלימודים, אהבתי ליצור, לא התחברתי שם חברתית, לא היה לי חברים שם, הייתי ממש, פעם ראשונה בחיים שלי, שהייתי אאוטסיידרית, כאילו, וממש הייתי צריכה כאילו למצוא את המקום שלי, כי אני לא שם. ואז בשנה השלישית ישבתי מישהו, לא יודעת איך הגיע לרעיון הזה, ומישהו אמר לי שעושים מלא מלא כסף בחוות דעת לבית משפט כאדריכלית. אז שנה רביעית אדריכלות בטכניון, התחלתי במקביל שנה ראשונה משפטים במכללה למינהל. ובמכללה למינהל פרחתי. פתאום היה לי חברים, פתאום היה לי מסגרת, הלימודים היו נחמדים, כאילו יש שם מאוד חוויה סטודנטיאלית שכאילו התחברתי אליה. הייתי נוסעת חצי מהשבוע לחיפה, חצי מהשבוע הייתי נמצאת בראשון לציון, ופשוט הייתי מתזזת בין שניהם, לא היה לי ילדים, לא היה לי כאילו, פשוט הייתי אני הולך כאילו לכבוש את העולם ולעשות עולמות של כסף. כאילו במקביל שני לימודים, עשיתי במקביל שני תארים, בשתי ערים שונות, בשני מקצועות שונים, אהבתי את שניהם, כאילו היה לי נורא, רציתי את שניהם, ורציתי לעשות מלא כסף, וכאילו אמרו לי משהו 30,000 שקל לחוות דעת, כאילו נתקע לי בראש, וזה היה, אני עפה על זה. והלימודים היו מעניינים, כאילו המכללה למינהל כאילו משכה אותי, כי באמת מצאתי שם איזשהו, את כל הדברים שכן היו חסרים לי בטכניון, ואז עשיתי שנה עם החברים, למדתי למבחן בעונשין, ומשפטים זה דבר נחמד, כאילו זה מעניין, גם אם אשב איתך עכשיו ויתן לך לקרוא פסקי דין של אהרון ברק, זה מעניין לראות איך אנשים באים ומפרקים תיק ומנתחים אותו, אז כאילו ישב לי, ואז אני זוכרת, למדנו למשפט בעונשין, ובאותו הזמן בטכניון עשיתי קורס שדיבר בכלל על עיצוב רהיטים, וכל הבית שלי היה מלא בכאילו רהיטים, ממש הייתי כאילו בבין לבין הזה, ואז הסתכלתי על הרהיטים, והיה שם איזשהו רהיט שהתפרק בתערוכה שהשתתפתי, שמשהו מאוד מגניב, מאוד צבעוני, מאוד רך, כאילו, ואז הסתכלתי על הדפים שאני לומדת לעונשין, ומה אני עושה פה? כאילו, זה היה כאילו הבום הזה שבאותו הרגע שכאילו, חבר'ה, אני בחוץ. זה לא מה שאני צריכה לעשות, כאילו, יש משהו בסיפור שלי שחוזר שוב, שאנשים יכולים לקחת ממנו, להסתכל על משהו, לנסות, ולהגיד, זה לא מתאים לי. וזה לא אומר שאתה נכשלת, זה לא אומר שלא הצלחת, זה אומר שכאילו, בדקת, טעמת, לא עובד לי, אני יותר מדייקת, וזה מאוד מאפיין אותי לכל הדרך המקצועית שלי, שכל פעם בדקתי, הכיוונתי, כאילו, ישבתי, והיה לי ברור, לא הייתי צריכה לדבר עם אף אחד, לא הייתי צריכה להתייעץ עם אף אחד, הבנתי שמשפטים זה אחלה, אבל זה כאן. אדריכלות ועיצוב זה פה, זה המהות שלי, זה הלב שלי, עוד לפני שכאילו בכלל ממש ידעתי מה זה המקצוע. באדריכלות יש הבדל מאוד גדול בין הלימודים עצמם, שאתה בא ואתה כאילו עושה פרויקטים והכל מדהים, לבין הפרקטיקה. כשאתה מגיע לפרקטיקה, אתה מקבל את הכאפה של החיים, אתה מתמודד עם תקציב, אתה מתמודד עם עיריות, אתה מתמודד עם פוליטיקה, ואתה לא יודע כלום. זאת אומרת, גם בשנה רביעית לא ידעתי מה זה אדריכלות, אבל משהו בעיצוב, משהו ביצירה, כאילו, הלב שלי היה שם, ואני כל כך מאמינה לא משנה מה אתה עושה, הלב שלך חייב להיות שם, כאילו, אלן וואטס אמר פעם, זה פילוסוף שאני אוהבת, והוא אמר פעם, אם אתה מוצא באמת משהו שאתה אוהב, עשייה שאתה אוהב, אתה לא תעבוד יום אחד בחיים שלך, ושאני עובדת, כאילו, גם, לא הכל, בסדר, לא כל דבר שאני עושה, אבל בוא נאמר, כאילו, חלק גדול מה... 70%, אני מוקסנת מהעבודה שלי. עכשיו אני מתכננת, נגיד, חדר עבודה סלש מוזיקה למישהו, ואני כיף לי. אני יושבת על המחשב, אני כאילו בזון שלי, אני עם המוזיקה שלי, וטוב לי. ולא תמיד היה לי טוב, אבל ככל שדייקתי וכיוונתי, אז זה כאילו למצוא את המשהו שנותן לנשמה שלנו לשיר. זה יופי. ממש, כאילו, ולא להתפשר על זה, למצוא את הדרך שאתה יכול, במיוחד שאתה צעיר, במיוחד גם כאילו שעדיין אין לך ילדים, כי ילדים הופכים את הכל ליותר מורכב, אבל עדיין אני חושבת שצריך למצוא את הדרך שלך לעשות משהו שאתה אוהב, כאילו, שממלא אותך. אז ויתרת על התואר במשפטים, הבנת שזה לא הכיוון, למרות שלכאורה יש שם הרבה כסף, דבר שאני לא יודע אם כן או לא, אנחנו אולי נברר את זה, אבל שאלה. ואחת, אני מקשיבה לעצמי, אני קשובה למה שאני באמת רוצה, אני מבינה שהמשפטים הזה עם כל הכבוד, זה לא מה שמעניין אותי באמת, ואני זונחת את התואר, ואני עוזבת את התואר, עזבת את התואר. עזבתי את התואר, סיימתי שנה חמישית בטכניון, 5 שנים הלימודים של אדריכלות, התחלתי כבר לעבוד במשרד, פעם ראשונה גם שנגעתי בעיצוב פנים,
אבל יש משהו שאתה מגיע בעולם של אדריכלות, שעיצוב פנים נחשב לך פחות. כאילו, אתה אדריכל, אתה יכול לבנות שכונות, אתה יכול, אז כאילו מה, אתה הולך לעצב לבן אדם את הבית? זה משהו שמאוד הושרש לי, כאילו, לאורך כל הדרך שכן פגשתי. זה היה כאילו משהו שזה יותר נמוך. יש מעמדות. כן, זה כאילו אתה יכול לבנות את כל החלל, את כל הסביבה שלך, את כל החלל הציבורי שלנו, אז מה, אתה בונה למישהו, כאילו, אז תמיד היה לי, מה, אני אלך ויעשה לאנשים אסלות עכשיו, במלא כסף, שאני יכולה כאילו לבוא להשפיע, זה משהו שממש ליווה את הקריירה שלי, עד שכאילו גם הסכמתי להתמסר לזה, כאילו, זה לא בא לי בקלות, וגם כל הדרך ליווה את זה שלא הכרתי אדריכלים אישית, כאילו ראיתי ילדים של אדריכלים, או שחברים שלך, של ההורים, כאילו, לא הכרתי שום אדריכל שיכלתי לדבר, ולא היה לי מנטור שיכלתי לבוא ולשמוע. פה ושם אספתי בקורסים, היה אחד שלימד אותי לשאול שאלות, היה אחד שלימד אותי לפתוח את הראש, אבל לא היה לי מנטור שליווה אותי מבחינת הקריירה שלי, שעזר לי למצוא את המקום שלי, או להבין כאילו מי אני בעולם הזה. הכל הייתי אני, וזה לא היה קל, ומהר מאוד גם, אני נגיע לזה, הפכתי להיות עצמאית, והייתי לבד, ועשיתי שטויות, ולא ידעתי שחוסר ניסיון, וחטפתי כפות, כאילו, נגיע לזה, אבל חטפתי הרבה. סיימתי את הלימודים בטכניון, הלכתי לעבוד במשרד של אדריכל, 5 ימים בשבוע, הוא ואני יושבים במשרד ענק, הוא נותן לי רק את הסרטוטים, רק את העבודה השחורה, כאילו אפס יצירה, אני רק מקבלת כאילו לעשות את כל שום דבר, אף אחד לא שואל אותי, אין לי מושג איך זה נראה גם אחרי זה, כי אני רק בשלב שכאילו מייצר אותו תוכניות, והוא מתקן, כאילו סרטטת ממש. שזה היה חשוב, כי למדתי, זה חלק מהמקצוע שלי לגמרי, ואנחנו צריכים את זה, אבל זה היה מאוד לא מאוזן, כאילו ממקום של באמת, התחלתי את זה שאני מגיעה מהמקום של האומנות, ממקום של יצירה ואומנות ותשוקה, אתה כאילו שם אותי שביעה, אני חושבת, תעשה כאילו סרטוטים של חניון. והוא גם שמר על דיסטנס, כאילו האדריכלים הם עם מיוחד, וזה גם היה לי, כאילו אנחנו יושבים 8 שעות בדיסטנס, ואני כאילו, יש לי מצד אחד בראש, זה מה שאני אמורה לעשות. סיימתי את הלימודים, אני עוד אין לי כלים להיות עצמאית, אין לי משרד שמחכה לי של אבא שלי, מה אני כאילו צריכה, זה מה שאני צריכה. ועובר הזמן, עוד חודש, עוד חודש, עוד חודש, ואני נחבט, כאילו רע לי, אני קמה בבוקר, אני לא רוצה ללכת לעבודה, כאילו, וזה מפחיד, כי כאילו למדתי ועשיתי 5 שנים, וזה המקצוע שלי, כאילו, זה מה שאני עושה, כאילו, מה אני עושה? ואז אני זוכרת, הלכתי איתו, הלכנו לקנות צהריים, ואמרתי לו, אני רוצה לעבור ל4 ימים בשבוע, והוא אמר לי, אין מצב, והתפטרתי. פעם שנייה שאני כאילו רואה משהו, וכאילו אני מרגישה שזה לא נכון ולא מתאים לי, ואני הולכת. וזה שוב כאילו המקום הזה שאתה מפחד, אבל אתה הולך כי אתה מאמין שכאילו אלוהים, היקום, תקרא לזה, יביא לך הזדמנויות אחרות. כאילו באמת, לבוא עם הלב פתוח ולראות כאילו לאן אתה הולך כאילו אחרי זה. אז עזבתי אותו. כאילו שזה, וזה היה הפעם האחרונה שהייתי שכירה 5 ימים בשבוע. כאילו אני מדברת לך לפני, אני היום בת 46, הייתי אז בת 28, 27 וחצי, כאילו, ולא הייתי שכירה 5 ימים מאז, זה כאילו הרגיש לי כל כך כאילו, ואז עזבתי אותו, התחלתי ללמוד אומנות. כאילו אמרתי, אף פעם לא עשיתי את זה, תמיד אמרו לי שאומנות זה כאילו תחביב, הלכתי ללמוד אומנות, אני עושה את זה עכשיו, באה כאדריכלית, לומדת אומנות, במקביל פנתה אליי חברה, איכשהו, כאילו באמת, סיטואציות, אנשים, דברים קורים, פנתה אליי חברה, אמרה לי, אנחנו מתעסקים בתמ"א 38, אני מדברת לך 2008, 2009, כאילו זה רק התחיל, בואי תהיה אדריכלית החברה שלנו. כאילו אני לפני 30. ואני מגיעה לשם, ויש לי משרד בעזריאלי, ואני מקבלת אחלה כסף, והכל מפונפן כזה, ואני לובשת חליפות לעבודה, ויושבת עם אנשים בפגישות, והכל כזה, אתה יודע, החלום של כל אימא, שהבת שלה, כי הנה הבת שלי ככה וככה וככה, ואני מקביל עומדת אומנות, אז זה כאילו שוב מאזן לי את שתיהם, מצאתי את הדרך שלי. ושמה, זה אחרי איזה שנה שאני מג'נגלת את שניהם, ואני מג'נגלת. כאילו, הרבה פעמים אני מג'נגלת, עד שעכשיו, כמו שאמרתי לך, אני יותר במיקוד. אני נמצאת שם, מתחיל להיות יותר, חברה מתחילה לגדול, עוד פרויקטים, עוד דברים, הוא מבקש ממני, בואי תעברי מ3 ימים ל4 ימים בשבוע, ואני כאילו זורמת, כי מפתים אותי עם כסף, וכאילו זה הכל טוב, ומה את מקטרת, ותגידי תודה, ויש לך עבודה, אבל משהו לא מרגיש טוב בפנים, אבל תמשיכי, כאילו הכל נראה מסביב, כאילו, אתה יודע, מלכודת דבש. ומ4 ימים, עבר ל5 ימים, אנחנו התווכחנו, כאילו זה היה לעוד חצי יום, נלחמתי איתם עוד חצי יום, עד שהבוס שלי יושב איתי בחדר ישיבות, ושוב, הכל כזה מפונפן, הוא אומר לי, אנחנו צריכים אותך פול טיים,
אין זמן לשטויות האלה, אנחנו צריכים אותך שתבואי עכשיו, אנחנו בית חרושת, אנחנו צריכים שתבואי ותתני עבודה וכאילו deliver. ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת לו, אני לא בית חרושת, אני בוטיק. וזהו, לא עוזב את העבודה. זה כאילו המקום שאני שוב פעם, כאילו, זה לא נכון לי, ואני לא יודעת מה נכון לי, וכל פעם כזו זה מפחיד, כי אתה כאילו, אתה יודע, זה כמו שאתה מחפש את הבן זוג שלך, ואתה כל פעם מקבל את הכאפה שזה לא זה, זה לא זה, זה לא זה, ואנשים מסביבי עובדים במשרדי אדריכליים, 50 אנשים במשרד, יושבים כל היום על אוטוקדסים, ואני לא מוצאת עצמי, ואין לי את מי לשאול, ואני לא יודעת מה, אבל זה לא איפה שהייתי, כאילו. מצד שני, מכל מקום אני לומדת. ממש מעניין. שם למדתי להציג לאנשים, לעשות פרזנטציות, למדתי גם לשים את הגבולות, כאילו בכל מקום אני מוצאת איזשהו משהו שאני מקבלת, ממשיכה איתו. אחרי זה איכשהו הגיע לאיזה קבלן שעבדתי איתו בכלל בשיפוץ להורים, שעוד הייתי סטודנטית, הוא אומר לי, אני עובד עם האגודה לתרבות הדיור, משרד השיכון, בשיקום שכונות, בואי תעבדי איתנו. עכשיו, אני מאוד אלטרואיסטית, אני אוהבת לעזור לאנשים, שאמרת, אני כאילו רואה את עצמי בתור איזשהו בן אדם שבא להביא לעולם הזה אור ולעשות טוב, וכאילו שיקום שכונות שווה אותי. הכסף היה נוראי, אבל הרגשתי שאני כאילו הייתי סופר טוטלית, עבדתי על הרבה יותר ממה ששילמו לי, אבל הרגשתי שאני עושה משהו. מה עשית שם בעצם? הייתי מגיעה, רואה בתים הרוסים בכל הארץ, שכונות כאילו קשות ברמה של מזרקים, זרוקים במגרשים בכניסה, ואני זוכרת שראיתי פעם בפרדס חנה, אנשים יושבים מפרקים חוטי חשמל בשביל למכור את הנחושת, כאילו. אני לא ראיתי את זה בפרדס חנה, את הדבר הזה. כי זה היה ממש שכונות קשות, כאילו, זה היה שכונות, כאילו ראיתי אסבסט על הקירות, ראיתי ריקבון, ראיתי עוני, ראיתי דברים שלא הכרתי, שזה לא היה הסביבה שאני הגעתי ממנה, ואני זוכרת את המקום הזה, אז גרתי בתל אביב, דירת 2 חדרים, ואני זוכרת שחזרתי הביתה ואני אומרת, הם גרים משפחה, זה היה קורה בבני ברק, הם גרים משפחה של איזה 8 אנשים ב2 חדרים, ואני גרה ב2 חדרים לבד, וזה, תקשיב, ההבנות האלה עושות אותך חכם יותר, אתה מבין את העולם, זה ממש חלק מההתבגרות שלך, אתה מקבל איזושהי סתירה כזו, ואתה קולט, 1, כמה מזל יש לך, ו2, כאילו, אתה רואה תמונה יותר שלמה של העולם, של איך המקום הזה חי מעבר לזווית של אירון. הנה הזווית של אירון, והנה זווית של עוד מישהו, ועוד מישהו, ועוד מישהו, וזה השאיר אותי. כל אחד מהחוויות האלה מאוד פתחה לי את הראש, והשאיר אותי. מה עשית שם אבל, באגודה לתרבות הדיור? לא הבנתי את התפקיד המקצועי. הייתי מקבלת פרויקט, הייתי מקבלת תקציב, והייתי משפצת להם את כל השכונה. כאילו, והייתי עושה את הדמיות של זה, ונלחמת בשבילהם, ומה צריך, ומה לא צריך, ומנסה להשיג עוד דברים בשבילהם, ויושבת ומציגה להם את זה, ומתווכת בין הדיירים לבין הגורמים של האגודה, נגיד משרד השיכון, העיריות. כאילו, שם למדתי לדבר עם עיריות, כאילו, לשבת עם ראשי הערים ולהציג להם דברים, ולשבת עם המנכ"ל של האגודה לתרבות הדיור. עשיתי את זה 8 שנים, שיקום שכונות. אבל לא עשיתי את זה לבד. עשיתי את זה, למשל בחדרה, הכנסתי ציור ענק באמצע הרחוב הראשי. תמיד היה את האמנות, תמיד היה את הצבעים, תמיד חיפשתי להכניס את הצבעים, את המשחק, כאילו בכל דרך שיכלתי. עד לפעמים משהו מקום של, היה הרבה יותר חשוב לי היצירה, מה שחשוב לי הכסף. כאילו, אני נורא רציתי לשנות, לצבוע, להוסיף צבע לעולם, כאילו כל הזמן היה לי את האומנות. האומנות, כאילו, מהבסיס של זה מה שהניע אותי כל הזמן, ובעצם משם מגיל 30, התחלתי לבוא איתם מגיל 30, הייתי עצמאית. שם מאז אני כאילו התחלתי בעוסק פטור, אחרי זה עוסק מורשה, אבל משם אני כאילו הייתי עצמאית, וידעתי שהסחירה לא יהיה יותר כאילו אף פעם פולטן. במקביל לאגודה לתרבות הדיור, עבדתי פעמיים בשבוע במשרד של אדריכלית בתל אביב, שהייתי הולכת אליה, והמשכתי ללמוד את המקצוע. כאילו זה שוב פעם היה גם וגם וגם. איכשהו חבר חיבר אותי לבית ספר, התחלתי ללמד עיצוב פנים, שגם לא ידעתי שאני אוהבת את זה, כאילו, אתה יודע, יש כזה איזשהו משהו של מה שהיקום מציע לך תזרום, זרמתי, כאילו, קיבלתי מתנות וזרמתי, והתחלתי ללמד סטודנטים, וראיתי שאני מתה על זה. התחלתי לכתוב במגזין של עיצוב ואומנות, שגם איכשהו מפה, כאילו, חיפשתי, וברגע שאתה לא תקוע במשרה הזו של 9 שעות ביום, 5 ימים בשבוע, במשהו שאתה לא אוהב ואתה מחפש, אתה מוצא, כאילו, דברים באים, כאילו, כשיש וויד שנפתח, אז נכנסים לשם תכנים, שאנחנו לאו דווקא יודעים מים, כאילו, אני לא ידעתי שאני אהיה מורה טובה, אני לא ידעתי שאני אכתוב, כאילו, פתאום גיליתי דברים בעצמי, שלא הכרתי בכלל, בגלל שנתתי לי הזדמנויות לבוא ולהפתיע אותי, כאילו, שזה היה מדהים. ואז ג'ינגלתי ככה 6 שנים.
בתור מורה ויומיים מורה, במשרד? כתבת, עובדת במשרד אדריכלים, ועם האגודה לתרבות הדיור, שיש פרויקט, עדיין. כאילו היה יכול להיות חצי שנה, זה כאילו אף אחד מהם לא היה פול טיים, וכל פעם הייתי כאילו ג'נגלת עם כל אחד מהם, כאילו, מאוד מגוון. שזה היה נורא, זה היה מעשיר מאוד, זה היה מעניין מאוד, זה לא היה נכון כלכלית, היום אני יודעת את זה, כאילו אני רואה נגיד מעצבים שבאים ומתעסקים נטו בעיצוב פנים 15 שנה, ואתה רואה כאילו את העומק, את הרפוטיישן שאתה יוצר לך, את כל הסיפור שאתה יוצר, ואני הייתי מסביב, אני למדתי מזה, כאילו, היה לי איזה משפט שליווה אותי גם מהמשפטים, שאמרו לי שכל כיוון שאתה תפעל לכל כיוון, כי כל כיוון שאתה תלך שיהיה קדימה. וזה לא נכון, כי כאילו אם אתה עושה כל כיוון אתה נשאר במקום. וקצת כאילו עשיתי מזה ולמדתי וזה, ועכשיו הכל מתחבר בנקודה שאני נמצאת היום בחיים. אבל אז בעיקר עבדתי נורא קשה, לאו דווקא ידעתי להיות מתוגמלת על מה שאני עושה בצורה שהייתה נכונה לי. לקח לי גם ללמוד, כשאתה עצמאי, לקח לי המון ללמוד גם איך לעשות את הביזנס. שיווק, פתחתי אינסטגרם בגיל 40, כאילו ואני מעצבת, ולא אהבתי את זה, כאילו זה לקח לי איך אני מוצאת את זה, איך אני מוצאת את עצמי, איך אני יודעת לבקש את המחיר הנכון, איך אני יודעת להתעקש על המחיר הנכון, איך אני עומדת מול מנכ"לים, וכן שמה, ואני יותר צעירה גם, אתה יודע, היום אתה רואה אותי 46, הייתי בת 30, ואת באה לבד לעולם הבנייה שהוא סופר גברי, והייתי יושבת כאילו בפגישות האישה היחידה כאילו עם 20-30 גברים, איך את מוצאת את עצמך שם, איך את מוצאת את המקום שלך שם, את הקול שלך, והייתי צריכה ללמוד את זה, כאילו היה כל מיני דברים שחטפתי, כאילו חתמתי על חוזים לא טובים, היו לי כל מיני סיטואציות כאילו הזויות של מהלך הדרך שהייתי צריכה, כאילו מאוד הייתי שם לבד, כאילו, והכל לבד, ולמצוא את עצמך לבד, ולחפש את עצמך לבד, וכאילו זה, הלוואי שהיה לי היום אותי, אז, כאילו, במקום, אתה יודע, שיכלתי, וזה המנטור, כאילו, זה אני מדברת מבחינת מנטור שמכוון אותך, שמדריך אותך, שנותן לך, כאילו, לא היה לי את זה, כאילו, הייתי כזו חתולת רחוב, בוא נבין איך מתעסקים, כאילו, עם כסף בכלל. המשכתי עם הכל, אחרי זה בשלב מסוים, למשל, שלימדתי, אז החלטתי שאני רוצה להתקדם מזה יותר, התחלתי תואר שני באדריכלות באוניברסיטת תל אביב, גם באתי לשם שנה, אמרתי אני רוצה ללמוד ולהיכנס כאילו ממש לאקדמיה, להתחיל ללמד שם, לא אהבתי את זה, שוב פעם משהו, עשיתי שנה, עזבתי. כאילו כל הדברים האלה זה היה המקום הזה של אני בוחנת, אני רואה, זה לא מדויק לי, זה לא נכון לי, אני משחררת, כאילו, ממשיכה. אבל אם בעצם כבר ידעת שאת מעניין אותך האומנות, ומעניין אותך לתרום, וכל הצד הטכני הוא פחות מדבר אלייך, אז למה חזרת לאדריכלות? כאילו זה קצת לא מתחבר. כי זה לא רק אומנות. כשהייתי בת 30 היה תקופה שעשיתי רק אומנות. שכאילו במסגרת, כאילו זה היה, אני יודעת, 3 חודשים שהתעסקתי, הצגתי בתערוכות, הצגתי בלונדון, עשיתי את זה. וגם אומנות יש את המבנה שלה, יש הבדל בין להיות באמת אמן, ולהציג ולהכיר עוצרים ולהכיר גלריות ולהתעסק עם זה, לבין לשבת לצייר בבית במקצוע. זה כאילו מקצוע, זה שוב פעם המקום שאתה צריך לבוא ללמוד וכאילו לעשות את זה איך שזה. זה לא שאני לא אהבתי אדריכלות, אני חיפשתי איזשהו איזון שהיה כאילו, אם נגיד אני יושבת ועושה תוכניות באדריכלות, אני שם. יש לי הרבה גם רציונליות, זאת אומרת, זה לא סתם שרדתי בטכניון ועוד 5 שנים וגם כמה פעמים מצטיינת דיקן, כי זה גם שם. זה לא שאני רק אמנית, אני איזשהו שילוב שהוא בין לבין, שזה משהו שגם נכון לאדריכל. אני יכולה לשבת על תוכניות עבודה וכיפי, אבל זה כאילו תלוי, אבל אם אני אשב רק על תוכניות עבודה, אני אחבא. אני צריכה את גם וגם, והיום המקצוע שלי הוא מאוד גם וגם, כאילו לקח לי כמעט 20 שנה מאז סיימתי את הלימודים, להגיע למקום שאני יכולה, יש לי ימים שאני עושה הדמיות, שזה נטו יצירה, יש לי ימים שאני עושה אומנות ללקוחות שלי, שאני הכי אמנית בעולם, ואני ממש יוצרת להם אומנות שמתאימה לבית שלהם, ויש לי ימים שאני עושה תוכניות עבודה לקבלן, ועושה תוכניות נגרות לנגר. כאילו הצלחתי להגיע היום למקום, שאני משלבת את הכל יחד, ואני כאילו במקום הכי טוב שהייתי בקריירה שלי. היום, אחרי 20 שנה, אחרי מלא כפות, אחרי מלא דיוקים, אחרי מלא כיוונים, כאילו, אחרי מלא אכזבות, אחרי מלא לחפש את עצמי ולהגיד, וואלה, זה שוב פעם לא הדרך, ואני צריכה לחפש דרך אחרת, ומה תהיה הדרך שלי. 2018, קיבלתי הזדמנות לעבוד כפרילנסרית, לא שכירה, אני לא הסכמתי להיות שכירה כאילו אחרי זה, כפרילנסרית במשרד אדריכלי מאוד נחשב, משרד גדול,
ולעשות שם מבנה ציבור, לעשות בית ספר וגני ילדים. וזה הדליק אותי, כי לא עשיתי כזה. עשיתי שיקום שכונות, עשיתי עיצוב פנים, כאילו גם במשרדים, גם כל פעם הייתי עושה בעיצוב פנים בקטנה. כאילו היה מגיע פרויקט, הייתי עושה. כאילו הייתי נורא פתוחה למה שמגיע. אז אם היה מגיע פרויקט בעיצוב פנים, הייתי עושה פרויקט בעיצוב פנים. ופתאום קיבלתי כאילו את זה, ממש הגעתי לשם, חול, כלום, עשבים שוטים, ואני צריכה כאילו להקים שם בית ספר. וזה היה מדהים. אז באתי וכאילו נכנסתי לפרויקט הזה, התחלתי לעשות את התוכניות, את הכל, את הזה, גיליתי שזה 85% רק כאילו לבוא ולהתעסק בהיתרים, בבירוקרטיה, סרטוטים, כאילו, ו-15% וגם, כאילו שלא נתנים לי ליצור, וזה כל פעם היה ליצור, הדבר הכי שהצלחתי ליצור זה לעשות אלומיניום כתום, כי אין כסף לי יותר מזה, כשאתה מתעסק כאילו בזה אין כסף, אין כסף, אין כסף, וגם שם עדיין לא, אני זוכרת, דיברתי, היה לי על שיחות נפש עם מנהל המשרד, והוא היה כל כך בז לעיצוב פנים, הוא מבחינתו זה היה, מה זה הדבר הזה? כאילו, עזבי אותך, מה זה? כאילו, תעשי את זה סבבה בשביל הפאן שלך, אבל אל תעשי עיצוב פנים, את אדריכלית, את בוגרת הטכניון, כאילו, תעשי מבנים. ושסיימתי את הבית ספר הזה, אני הבנתי שכאילו, פאק איט, לא מעניין אותי. אני הולכת עכשיו לעיצוב פנים, אני עושה עיצוב פנים, שם אני מתמקדת, אני עושה עיצוב פנים רק מגורים, כי לפני זה גם עשיתי, לא רוצה משרדים, לא רוצה מסחרי, אני רוצה אנשים, אני רוצה לברור את הלקוחות שלי, אני רוצה לבחור עם מישהו נכון, לא נכון, אני רוצה להתאהב בהם, אני רוצה שהם יתאהבו אותי, יתאהבו בי, אני לא רוצה דיסטנס, אני לא רוצה אני רוצה כאילו להתערבב, אני רוצה להביא את כל מה שלמדתי, וכל היכולות הטכניות והכל, ולהביא את זה בלי כאילו להכניס את עצמי לקופסה. ומי שיואב אותי, יואב אותי, ומי שלא יואב אותי, לא יואב אותי, והלקוחות שלי, כאילו באמת, הלקוחות של חברים, כי זה האנשים, כי אם יש חיבור, אז יש חיבור, כאילו. וזה כבר 6 שנים שאני כאילו פול רק בעיצוב פנים, והוא, האדריכל הזה, זה כאילו היה כל כך קיצוני שהוא בא, והוא התקשר לאנשים שאנחנו מכירים, ולבן זוג שלי, ולירון עושה טעות, ואסור ללכת לעיצוב פנים, והיא זורקת את הקריירה שלה, וכאילו, אתה יודע, אני מדברת לך, אדריכל, בן אדם מבוגר, מרשים, זה, ולירון זורק את הקריירה שלה, וידעתי שזה כאילו מרגיש לי טוב, זה היה כאילו, פתאום הייתי צריכה, אתה יודע, פתחתי אינסטגרם, והייתי צריכה למצוא את עצמי גם שם, ועיצוב פנים זה עולם שונה לגמרי, כאילו מהעולם של אדריכלות ומוסדות, ומשרד השיכון, וארגונים, שם אתה הרבה יותר כאילו, ואיך אני מוצאת את עצמי באינסטגרם, ואין תמונה אחת של הילדים שלי ברשתות, ואינסטגרם הכל את צריכה לבוא ולרקוד מול מסך, כאילו, תיאורטית, לא? כן, אבל זה מה שקורה שם, כאילו המון מעצבות, זה כאילו אתה הרבה יותר חושף, אתה הרבה יותר האישי שלך, וכמה אתה מביא את עצמך, כאילו, אז זה היה גם למצוא את הדרך שלי במקום הזה, שאת עם כל מה שאני מביאה, כאילו, איך אני, מה האיכות שלי שם, איך אני מביאה את עצמי שם, כאילו זה, אבל אחרי, כאילו באמת, אז זה היה 13 שנה, כאילו מצאתי, וזה לא היה קל, זה היה, אתה יודע, כל הזמן לבחור, והרבה אלימינציה, זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, זה כן אחרי ששמת שנה בתואר, ואתה אומר לעצמך, זה לא, כאילו 3 פעמים בחיים שלי למדתי, ועזבתי את זה אחרי שנה. כי זה לא התאים. מדהים. יש הרבה אנשים שלא עושים את זה, אתה יודע, הרבה אנשים כאילו מתחילים, ופשוט ממשיכים וממשיכים וממשיכים, יש אצלך מודעות מאוד גבוהה, למה טוב לך, ואת היכולת הזאת, לבוא ולהגיד, אוקיי, כשזה לא מתאים לי, ואני מבינה שזה לא מתאים לי, אז אני מפסיקה. אז זה גם לדעת לזהות את זה, שהרבה אנשים לא מצליחים, וגם להחליט, אחרי שזהית, שאת גם עוזבת, שגם זה, כאילו גם כשמזהים, הרבה פעמים אנשים פשוט לא, כי הם כבר בתוך זה. זה לא... הסביבה גם מסתכלת עליך. כן, זה לא רציונלי. עזבת, ויתרת, אתה כאילו, אתה מוותר. אתה השקעת שנה, שמת כסף, כאילו... אתה מוותר, זה לא רציונלי מה שאתה בוחר, זה לא הגיוני, אתה כבר בתוך זה, כאילו המון באמת סיבות למה כן להמשיך. ואתם אנשים, אני חושב שהם בסוף מבינים, כאילו, הם יבינו על עצמם שהם גם עשו טעות כנראה, בדרך שלהם, שהם ממשיכים וממשיכים, פשוט ככל שממשיכים יותר, אני קראתי את זה לא מזמן אצל מישהו שאני מאוד אוהב, בעצם צריך לפעמים לקבל החלטות שהן נחשבות כלא הגיוניות ולא סבירות. זאת אומרת, הרבה אנשים פשוט, ככל שאתה ממשיך יותר, אם קבלה את ההחלטות הזאת בצורה רציונלית, אז יותר קשה לך לעצור את זה.
אחרי שאתה כבר כמה שנים בתוך קבלת ההחלטות הזאת, יותר קשה לעצור ולהגיד, רגע, לא, עכשיו פתאום אני עוצר ואני כן רוצה לשנות. אני חושב שבמקרה שלך, את יודעת להגיד בהרבה, כאילו כמעט תמיד, או תמיד, יודעת להגיד מאוד מהר, זה לא מתאים לי, ואני עוזבת, אני חותכת מהר, לפני שזה מתחיל להיות מושקע מדי. כן, אבל זה לא קל. זה לא קל. כאילו שאתה בא ואתה הולך עם הקול הפנימי שלך, לפעמים יש הרבה רעש מסביב. ואנשים, אתה צריך הרבה אומץ, ומסתכלים עליך. כאילו, אתה מקבל הרבה ביקורת מהחברה. כאילו, איך אתה, מה, אתה סתם הולך ולומד? וזה, כל הדברים האלה באמת הובילו אותי למקום שאני יכולה להגיד לך, אני מרגישה אישה ברת מזל. אני אוהבת את העבודה שלי, כאילו, אני באמת שחיתי, כאילו, אם הייתי נשארת, נגיד, לא יודע, במוסדות ציבור, אם הייתי נשארת עם האגודה לתרבות הדיור, או בתמ"א 38, זה לא היה זה. זה לא היה זה. כאילו, זה איכשהו הגיע למרות הכל, כאילו, אנחנו צריכים לשאוף שיהיה לנו טוב. אנחנו צריכים לשאוף שזה ימלא את הנשמה שלנו, וזה הגיע לזה. אחרי הרבה סינון, כאילו, זה היה מסע, ולמצוא את המקום. והלוואי שכאילו הייתי מוצאת מנטור, זה היה עוזר, תקשיב, היה לי חוזים שהייתי צריכה כאילו להתנער מהם, היה דברים שכאילו עשיתי טעויות, כאילו ממש יצאתי לבד. זה היה... ומצד שני, כאילו זה החיים, אם אנחנו לא נבוא וכאילו נחיה אותם זמן. אני אגיד לך מה, אני חושב שמה שקרה, במה שאת מספרת, כאילו היה ברור, הצד של האמנות היה שם מההתחלה. וההורים לא רצו אמנות, בעצם רצו שתהי משהו ריאלי, אז דחפו אותך, אחרי שאת החלטת על אדריכלות, כי באדריכלות יש את הצד האמנותי, אז הם דחפו אותך לטכניון, שזה כאילו היותר רציני ויותר ריאלי, ואת באמת הבנת שאת צריכה איזשהו שילוב כזה, שמשלב גם את היכולת של היצירה והביטוי העצמי, ובנוסף, לאיזה משהו שהוא כן איזשהו טכני וכן עם רעיון מאחוריו, ואצלך גם אני חושב, הציפה הזה שבעצם גם העניין הזה של לבוא משמעות וערך בתוך העבודה, של לתרום לאנשים. אז העיצוב פנים הוא כאילו, העיצוב פנים הזה הוא מכיל את כל התמהיל, את כל המאפיינים שאותם חיפשת לאורך השנים. יכול להיות אגב, סתם אני לא יודע, שאם נגיד היית פונה למסלול הולכת לבצלאל, ולא לטכניון, אז גם מבחינה חברתית, אני יוצא מכת הנחה שהאנשים שהיו שם, היה לך יותר נוח איתם מאשר מה שהיה בטכניון, וגם כל הכיוון המחשבתי, הוא כנראה היה, הוא אחר, הוא פחות פרקטי, הוא פחות זוויות ותכנונים, וסרטוטים, ויותר באמת הראש האומנותי והיצירה של איך אני מביא את הדברים שאני רוצה, איך אני מביא אותם לידי ביטוי. מעניין איך זה היה משפיע, כי זה הכל בחוכמה בדיעבד. תראה, הטכניון פתח לי הרבה דלתות. זהו. כאילו, בסופו של דבר זה דלת שכל פעם שלא משנה לאן אתה מגיע, אז זה שם. אז יש לך כאילו גושפנקה כזו, הגעתי מהטכניון, זה עזר, כאילו בדיעבד. וגם, לא יודעת, גם היום אני חושבת, גם לדעת להיות לבד זה דבר חשוב. כאילו, גם אם קשה במקום, אם אתה בוחר, נגיד, המקום הזה עכשיו נותן לי 1, 2, 3, אבל אין לי 1, 2, 3, זה גם בסדר. זה גם בסדר כאילו גם להיות לבד. יכול להיות שאם הייתי יותר מדי בחברתי, גם הייתי מתפזרת. שם היה לי נטו לימודים. היה לי כאילו סמסטרים שהייתי תוקעת כל כך הרבה נקודות, רק בשביל כאילו לעוף משם מהר. אבל הייתי כל כולי כאילו, אתה יודע, באמת, אנחנו הולכים איזה דרך כזו. כאילו, אנחנו פשוט צריכים להסתכל כל פעם כזה, לעצור ולהגיד, נכון לי? לא נכון לי. נכון לי? לא נכון לי. כאילו, זה מרגיש לי טוב? זה לא מרגיש לי טוב. אני כן מאמינה שאנחנו נעשה הכי הרבה כסף והכי הרבה נצליח, שנהיה במומנטום שלנו, במקומות שכאילו מדויקים ונכונים לנו. עיצוב פנים זה דבר שהוא מביא, אתה יודע, אני יושבת עם אנשים, כאילו, אני מגיעה כזו אינטימיות אליהם, אני מדברת עם זוגות על המערכת יחסים שלהם, כי אני שם, ואני מלווה אותם 1.5 שנה, ואני רואה אותם רבים, ואני רואה אותם עם הילדים שלהם, אין שום מקום אחר בעיצוב האדריכלות שאתה כל כך מעורבב עם אנשים כאילו ברמה אפילו טיפולית, כאילו איך שאתה, כמה אתה טוטלי בלהיות איתם, ואתה אוהב אותם, אתה נכנס למשפחה, שזה גם מדהים, ואין מקום אחר שנקבל את זה. כאילו זה הגיע לתחומים שנגיד אם בן אדם מחפש את עצמו, זה לא רק מה אני רוצה לעשות מקצועית, זה מה אני רוצה לעשות בחיים האלה. כאילו כמו שאתה אמרת לי, אני רוצה לבוא ולתת לאנשים ערך, ולעזור להם למצוא כאילו את הכיוון שלהם, את המשמעות שלהם, וזה סופר חשוב להבין את הדיוק, כי זה האור שמוביל אותך. כאילו אני רוצה לעשות לאנשים טוב, זה שיקום שכונות, זה עיצוב, אבל אני גם רוצה לעשות את זה בצורה שתאפשר לי כמה שיותר חופש, כאילו עוד זה ועוד זה ועוד זה, ולאט לאט כאילו נוצר שלם. בתוך העבודה כיום בעיצוב פנים,
עד כמה נכנס האלמנט הזה של ההנדסה והאדריכלות? כל דבר. זה כאילו ברזולוציה של, זה מתחיל באיזשהו חזון שיש לך של בית, של לקלוט את הבן אדם ולהרגיש את האנרגיה שלו, מאוד להיות כאילו קשוב, לראות איזה בית יעשה לו טוב. אני לא מעצבת בשבילי, אני מעצבת בשביל אנשים. אני צריכה כאילו להסתכל על הבית שלך וכאילו לקלוט אותך, להבין מה יעשה לך, איזה סביבה הכי תטיב איתך, הכי כאילו תעשיר אותך, הכי תגרום לך להרגיש בנוח שאתה שם, ואז זה כאילו שלב ראשוני של הדמיות וכאלה, ואנחנו יוצרים את הוויז'ן, אבל את הדמיות צריך להוציא לביצוע. כאילו יש לי סרטוטי נגרות עכשיו בפרויקט של 40 דפים של כאילו הנגר יושב איתו ועושה, ותוכניות עבודה, ותוכניות ריצוף, ותוכניות חשמל, ותוכניות תאורה, כאילו שמה נכנס התכלס, לתכנן פריט של נגרות, באיזשהו מקום זה כמו לתכנן בית ספר, כאילו זה לחשוב על הצרכים, ולחשוב על הילדים, ולחשוב על פינות עגולות, כי יש תינוקות בבית, ולחשוב איך הם מגיעים, ולחשוב מה הגובה של האישה ואיך היא מגיעה, כאילו זה אותו דבר, פשוט אחרת, הכל התחבר לי, כאילו, הכל התחבר, סטיב ג'ובס אמר את זה, שכאילו אתה צריך להאמין שהנקודות מתחברות, והן באמת מתחברות, כאילו, אפילו זה שאני בלינקדין עכשיו, ואני כותבת את הפוסטים, אני במשך 6 שנים כתבתי כתבות, אני הייתי יושבת עם אדריכלים הכי מפורסמים בארץ, ושואלת אותם כאילו, בוא תספר לי על הפרויקט שעשית, שזה גם נתן לי, למדתי מזה היום, אבל זה גם לימד אותי לכתוב פוסטים, לימד אותי לכתוב, כאילו, אתה אוסף דברים בדרך שנהנית, ופתאום הם מתחברים לך, כאילו, זה מסע, זה מסע. נגיד, אני רוצה להבין כאילו רעיונית, אז מי שעכשיו לומד עיצוב פנים בלבד, יש אנשים נכון שזה מה שהם עושים, הולכים ולומדים עיצוב פנים, בלי רקע מקדים. איפה הפער ביניהם לבינך, שאת באה גם עם האמת שאת מביאה כמה דברים, את מביאה גם את היכולת הטכנית, וגם את היכולת האמנותית שלך. אבל איפה הפער כאילו, במה שאת מביאה לעומת אחרים? הטכניון לימד אותי לשאול שאלות, כאילו הוא לימד אותי לעצב, הוא לימד אותי להסתכל לחלל, וכאילו אני פתאום יודעת מה נכון לו. כאילו זה היה התהליך שעשיתי שם. אני חושבת שזה משהו שפחות לומדים בלימודים של 1.5 שנה. כאילו, אני חושבת שיש משהו בהעמקה, גם כשאנשים מדברים איתי על לימודי עיצוב פנים, אני ממליצה ללכת ללמוד 4 שנים. כאילו שכן יהיה את התהליך שאתה מחפש וחווה ועושה, וגם אם אתה עושה את זה, נגיד איזשהו קורס שהוא יותר מצומצם, אז לחפש עוד איך אתה יכול להשאיר את עצמך מעבר ללימודים. כאילו יש המון דברים שאתה צריך, שזה גם באמת להרגיש את הבן אדם, זה גם להרגיש את החלל, להרגיש את התכונות של החלל. למדתי גם פנג שווי, כאילו זה גם להבין את זה, כאילו מזוויות אחרות, מתרבויות אחרות, וכל זה יוצר איזשהו משהו שאתה מביא. מה אתה מביא? מה הסיפור שלך? מה אני נותנת, מה הפילטר שאני נותנת לבן אדם שמקבל ממני את החלל שלו, את החלל שעוטף אותו. אז זה הדיוקים שאנשים צריכים למצוא את זה. מצד שני, אני כן מאמינה שאתה צריך כאילו ללכת עם החלום שלך, ואם נתקעת באיזושהי עבודה כאילו בהייטק שלא מעניינת אותך, והחלום הוא עיצוב פנים, אז ללכת לעיצוב פנים, כאילו, אבל לראות איך מעשירים את זה. אם אי אפשר ללמוד 4 שנים, אז בסדר, תלמדו 1.5 שנה, אבל תחפשו עוד, להעשיר עוד, איך אני יכול להיות יותר טוב, איך אני יכול ללמוד יותר, איך אני יכול לחפש עוד הזדמנויות, לחפש מנטור, לחפש מישהו שמלמד אותך, כאילו, לא להסתפק יש לי תעודה. התעודה זה לא העניין, התעודה כאילו זה, אני גם לא, אדריכלים למשל, יש לנו אדריכל רשוי ואדריכל רשום, ושאתה יוצא מהלימודים אתה אדריכל רשום, ואתה צריך לעשות סטאז' של 3 שנים ובחינה של 8 שעות בשביל להיות אדריכל רשוי. אני יכולה לבנות עד 3 קומות כי אני אדריכל רשום. אני אף פעם לא עשיתי את המסלול הזה. אז כאילו יש דברים שזה למצוא את הדרך שאתה מוצא. כאילו אתה יכלתי לבוא, לקבור את עצמי באיזשהו משרד שאני לא אוהבת, לעשות מה שאני לא אוהבת, ולהציג את התעודה, שיהיה לי תעודה. התעודה זה אף פעם לא כאילו הקטע. זה מה אתה מביא, הערך שאתה מביא לבן אדם, מה אתה נותן לבן אדם, איך אני משפר את החיים שלהם, איך אני גורמת להם לחיות יותר טוב, שהמשפחה תתפקד יותר טוב, זה אפילו ברמה של איזה שולחן אתה שם להם, או איך הם יושבים, או מה הם רואים כשהם קמים בבוקר, כאילו הדברים האלה, כאילו דווקא בעיצוב פנים, יש כל כך הרבה השפעה על חיים של אנשים, כאילו, אם אני אשים למישהו איזשהו קיר כתום עכשיו מול העיניים, וזה יותר מדי ידליק אותו ויציס אותו, וזה יקשה עליו ויתרכז בעבודה שלו, כאילו, זה מדהים עד כמה זה משפיע, או אומנות שכאילו תפגע בו, ולא תעשה לו טוב, ותפחיד אותו, ותכניס לו לשם דברים, כאילו, זה אנרגיה של דברים, כאילו, פשוט למדתי איך כזה לרקום את הכל כאילו יחד. זה מדהים. וזה גם גיל, בשלות, ואתה יודע, זה בא. הדברים האלה מתבשלים בתוכן, ובאמת עשית דרך כאילו מאוד ארוכה,
ועברת המון תחנות, כל תחנה, כמו שאת אומרת, בעצם לימדה אותך והתפתחת ממנה עד שהגעת באמת לנקודה היום, ומבחינתך אולי, אם את יכולה להגיד, נגיד, מה הדבר נראה לך שהכי חשוב שלמדת בדרך שלך? זה כאילו נשמע קלישאתי, אבל זה נכון, וכבר למדתי שרוב הקלישאות הן נכונות, בגלל זה הן קלישאות, אבל באמת להקשיב לעצמך, כאילו, זה גם, אתה יודע, המשפט הזה שכאילו, זה גם ג'ובס, אני חושבת, שאם אתה קם כל יום ולא טוב לך, לא טוב לך, לא טוב לך, תעשה שינוי, כאילו, בסופו של דבר, one life, כאילו, אנחנו צריכים לשאוף, שיהיה לנו טוב, כאילו, בכמה שאנחנו יכולים, כמה שיכולים לעזור לעצמנו, אני כן מאמינה שיכולים לעשות כסף, מכל מיני דברים, ולהתפרנס מכל מיני דברים, אז לחפש את המשהו שיש לו את המשמעות, את המשהו שמרגיש לנו נכון, אם זה לא מרגיש נכון, זה לא מרגיש נכון. אי אפשר להתעלם מזה, אנחנו לא יכולים להתעלם מעצמנו, לא משנה כמה כסף זה מביא, אנחנו נהיה אנשים אומללים, כאילו, למצוא, לעשות את זה חכם, גם אם מתכננים נגיד לעשות איזשהו שיפט, כאילו, או שינוי, אז לחשוב איך לעשות את זה, במיוחד שיש ילדים. היום אני גם אימא הרבה מהשינויים עשיתי לפני שהייתי אימא, זה היה קל יותר, כי אין לך את אתה יודע, הוצאות לקייטנה, לחוגים, אבל לתכנן, כאילו לבוא וכאילו פחות אמוציונלי, החלטת שאתה עוזב, לא לבוא עם אמוציות, לבוא הרבה יותר רציונלי, כאילו יש לי גם משהו שהוא מאוד ארטיסטי, אבל הוא מאוד ככה, כאילו, לא להתפזל יותר מדי, להחליט אני עושה שינוי, אוקיי, מה הצעדים שאני צריכה? 1, 2, 3, 4, לעשות כאילו חכם, מתוכנן, להאמין בעצמך, לדבר על עצמך, מה שצריך, להאמין שזה יסתדר. כאילו, לסמוך על היוניברס, שיקח אותי למקום שנכון לי. כאילו, להאמין. מדהים. את ממש כאילו, שילוב כל כך מורכב של הרבה דברים, כאילו גם הצד הטכני וגם הצד האמנותי, וגם הצד האלטרואיסטי נקרא לזה, כאילו הרצון באמת לתת ולהביא ערך, וגם כל האמונה הזאת וההסתכלות, אולי באיזשהו מקום של הסתכלות רוחנית קצת, שהדברים מסתדרים. זה ממש כאילו, זה חריג אני חושב, כאילו צריך באמת הרבה אומץ כדי לבוא ולעשות שינויים. יצא לך איזשהו מקרה שכאילו, שכמעט לא עשית משהו, או שפחדת, שזה איזו התמודדות כזאת שאת זוכרת, איזה משהו שכמעט ולא עשית? לפני שנה היה את ההרצאה הפרונטלית, כאילו, היה לי בעבר, הצגתי פרויקטים להרבה אנשים, כאילו גם שהייתי בשיקום שכונות וגם כאילו בתמ"א 38, אבל היה לי הרצאה לפני שנה, שאני יצרתי את כולה, הרצאה שדיברה על עיצוב, על אומנות, על איך מחברים אותם, על צבע, כאילו שיצרתי את הכל, ופחדתי, ובאתי, והייתי צריכה להרצות לפני 70 איש, עם משהו שהוא לגמרי שלי, שהוא הרבה יותר ארטיסטי, וכאילו פחדתי, ואני זוכרת, התארגנתי כזה, אתה יודע, התאפרתי זה, והסתכלתי בעצמי במראה, ואמרתי לעצמי, הם לא באים לראות אותך, הם באים לקבל את המידע שאת מביאה. וכל פעם שאני מרגישה שכאילו אני סטרס, כאילו שאני מפחדת, ואני מנסה כל פעם לשבור את הגבולות שלי, כאילו גם עכשיו שאנחנו יושבים, ואני מדברת על הקריירה שלי והסיפור שלי ככה, כאילו זו פעם ראשונה שאני עושה את זה ככה, וזה הרגיש לי נכון לעשות את זה ככה, כאילו לפתוח עוד יותר להרחיב, וכאילו לבוא לאתגר את עצמי, כמו להרצות בפני אנשים. וכל פעם אני אומרת, זה לא את. אני צינור לידע, אני מביאה ידע שיכול לעשות לאנשים טוב, קיבלתי את זה מתנה, זה כאילו גם שאנשים אומרים לי איזה יפים הציורים שלך, או כמה את מוכשרת, אני לא באמת יודעת מה לעשות עם זה, כי זה לא שלי, קיבלתי מתנה. בגלל זה התחלתי את השיחה, נולדתי עם זה. זה לא, זה כמו שמוזיקאי, כל אחד מאיתנו נולד, כמו שאתה אמרת, נולדתי עם הקול שלי שהוא יותר אודיופוני. כאילו, כל אחד מגיע עם המתנות שלו, ולכל אחד יש מתנות. וכאילו, אתה מזהה את המתנות שלך, ואתה עושה איתם מה שאתה עושה איתם. כאילו, אז הם לא באו לראות את לירון. זה נחמד, אני נחמדה, סבבה, אני יכולה לדבר זה, אבל הם באו לקבל משהו שהם ילכו איתו הביתה. ואחרי ההרצאה, אנשים שלחו לי הודעות ואמרו לי, תקשיבי, שמעתי אותך ושיניתי, ועשיתי, וכאילו, זה מה שנתן לי, דווקא להתנתק מהפרסונה, ולהגיד, אני מקור של ידע. אני 20 שנה כאילו, כבר יותר, התחלתי את הלימודים שלי ב-2003, אני כבר 24 שנה בעולם, 23 שנה בעולם של האדריכלות והעיצוב, ועוד לפני זה, כאילו, אני מלאה בידע, ואני מביאה אותו לאנשים שהם ישפרו את החיים שלהם. וזהו, ואני לא מעניינת. לא מעניין מה אני אלבש, לא מעניין איך אני אראה, לא מעניין, כאילו, זה לא אני, זה לא עליי, זה לא, אני צינור לידע, כאילו. אותו דבר היה לי הרצאה אונליין שעשיתי בזמן הטילים, ואותו דבר, ואני כאילו משחררת את עצמי. אני אומרת, יום שצריך להיות, אני כאן, אני יושבת, אני מביאה לכם משהו שיכול לעזור לכם, ומי שכאילו בשל לקחת את זה, תקחו את זה, וזה לא שלי. כאילו, זה מה שעוזר לי
כאילו במקומות האלה, אני משחררת את עצמי. וזה עוזר לשחרר את עצמך, כי אנחנו תוקעים את עצמנו שאנחנו תקועים בעצמנו יותר מדי. כן, האמת שגם שמעתי את זה מאשתי, אשתי זמרת, היא גם אמרה לי, בדיוק אותו רעיון, שאני לא העניין פה, באמת העניין של מה אנשים באים לקבל, וזה, זה לא אני, זה הסתכלות כן, ממש מעניינת. והיא משחררת אותך. כן, זה משחרר מאוד. ומה שאמרת לגבי מתנות, בטח, אני חושב שהדבר, כשכבר זכרנו אותו, שאנשים צריכים גם לבוא ולדעת לזהות את המתנות שלהם, את היכולות שלהם, ולדעת לפתח אותם. לכולם, כמו שאת אומרת, יש משהו ייחודי אצלם, יש להם את היכולת הזאת שלהם, והדבר המדהים זה העניין הוא לבוא ולקחת את זה, ולדעת לפתח וכאן את אתה זה. נכנס לתמונה. מי שעוד לא מצליח, שקשה לו יותר. ומבחינתך, כאילו עכשיו אוקיי, אז הגעת לאיזה מקום שטוב לך מאוד, שזה מדהים. ומה עכשיו, יש איזה משהו שמסקרן אותך הלאה, איזה צעד שאת חושבת עליו למה לעשות, או שכרגע את אני נשארת... נורא, הפסקתי ללמד ב-2016, וחזרתי גם, כאילו חברה שלחה לי איזשהו פוסט בפייסבוק, תקשיבי, מחפשים במרכזים קהילתיים קורסים, והיא אמרה לי, תעשי להם אולי קורס של אומנות, ואני חשבתי ישר עיצוב פנים, ואז יצרתי את הקורס של עיצוב פנים, שזה היה מדהים, ולימדתי סטודנטים, כאילו היה לי עכשיו 3 קורסים שהעברתי, שלימדתי אנשים ממש לאחרונה, ואני מאוהבת בזה, אני נורא אוהבת ללמד, אני מאוד אוהבת לשבת עם אנשים, אני מרגישה שכאילו אני יכולה לעצב לאנשים את הבית ולהחזיק להם ממש את היד, ואני יכולה גם לשבת עם אנשים ולתת להם כלים במסגרת הקורסים. אני נורא רוצה להקליט, יש לי כאילו מצגות מדהימות, וכל מצגת היא איזה 100 עמודים, ואני יודעת לעשות מצגות באמת, כאילו יפות ועשירות וצבעוניות, והבינה בכלל פתחה לי את כל הצ'קרות, אז זה כאילו גם לבוא עם זה, ואני רוצה להקליט אותם. ופשוט למכור כאילו את הקורסים, אני עוד לא מגיעה לזה, כי בפועל אני עושה עכשיו פרויקטים, אז זה כזה נשאר, אתה יודע, זה מסוג הדברים שאני צריכה לעשות שיהיה לי זמן, אבל אני נורא רוצה ועוד הרצאות, כאילו מרגיש לי שזה הזמן שלי לעמוד על במה, ולא רק ללוות אנשים, זה נפתח לי בשנה האחרונה, ואני זורמת עם זה, כאילו זה אחת מהסיבות שאני כאן, בגדול אני בן אדם, וגם בלינקדין, כאילו בגרעין שלי אני בן אדם שמאוד שומר, כאילו על פרטיות שלו, בגלל זה גם פתחתי אינסטגרם לפני זה. אבל אני חושבת שהגיע הזמן שאני אצא לעולם, וכאילו, ויהיה אני איך שאני, עם כל החבילה שאני מביאה, עם האומנות, עם היצירה, עם הפנק שווי, עם האדריכלות, עם האמפתיה, עם הרוחניות, עם ציונות, עם ישראל, כאילו, אתה רואה, אני מאוד שם גם, קוראים לי בן ארצי, שזה גם סיפור בפני עצמו, אני כאילו, גם להיות עם הכל, כאילו להביא את הכל, ולעשות טוב במקום הזה, בבית. אנחנו צריכים לדאוג לבית שלנו. כן. תראה, אני חושב אבל, קודם כל אני לגמרי תומך בלצאת ולהיות שם בחוץ ולהציג את עצמנו. אני כן חושב שאת קצת, אולי את, אולי גם אחרים, העניין של הרשתות, זה את מחליטה מה את חושפת ומה את שמה שם. ואת לא חייבת שום דבר, את לא חייבת להציג דברים שאת לא מעוניינת להראות אותם. את שם מציגה את הזה שלך, ואת יכולה לתת איזה ערך שאת רוצה, בלי להציג דברים שאת רוצה לשמור אותם פרטיים לעצמך. בגלל זה עם הילדים שלי, אני לא רוצה שהם יהיו שם, ויש לי ילדים מדהימים, תקשיב, חמודים, מהממים, כאילו, ולא רציתי, זה לא שלי, זה שלהם, אני לא אחשוף אותם לעולם, הם יום אחד, הם ילמדו, ויהיה להם את הכלים ואת הבגרות, כאילו, אני לא שמה אותם. עכשיו, בגלל זה גם אני כל כך אוהבת את לינקדין, כי לינקדין מדבר על רעיונות. אני יכולה לפרסם שם חשבות שלי ורעיונות שלי, ויש משהו שכאילו מאוד אינטליגנטי ברשת הזו, שאני הרבה יותר מתחברת אליה, כאילו הרבה יותר נכונה לי, אני יכולה באמת לרשום דברים, והיא גם יותר ציונית, מבחינתי זה פלוס גדול, כאילו אנחנו בית מאוד, כאילו, אז זה שם, גם. ואני אוהבת את זה גם, כאילו זה רשת שאני יותר יכולה לבחור, יש בה משהו יותר בוגר, כאילו יותר פיין כזה. אז זה גם קרה לבד. אז מעולה, אז טוב גם שמצאת את המקום שלך, איפה את כן יכולה להביא את הדברים. ותגיד, מי שעכשיו נגיד שומע את השיחה הזאת, מה היית רוצה שיקח מהשיחה הזאת ממך? איזשהו עצה, איזשהו רעיון, תובנה, מה הדבר שאת חושבת שזה הדבר שהיית רוצה שאנשים ילכו איתו? להסתכל עם הפחד ולהתמודד איתו. לבוא להגיד לא לפחד, זה לא נכון. זה תמיד לפחד. כל מקום שעזבתי, כל מקום ששיניתי, כל מקום שהתפטרתי, כל כיוון שהלכתי, כל פעם שישב מולי איזשהו מישהו כמו האדריכל המבוגר הזה, איש סמכות, ואומר לך, את עושה טעות, ואתה מת מפחד. אתה תמיד מפחד. אבל החוכמה היא להסתכל על הפחד ולהגיד לפחד, אני רואה אותך, אני מבין מה אתה בא לעשות, אני מבין שאתה בא לשמור עליי,
אבל אני בוחר לעשות משהו אחר, למרות הפחד. כאילו, להסתכל עליו, להתמודד איתו, ולקוות לטוב. כאילו, לבוא בטוב, להאמין, לעשות, לא לחכות, לעשות, ולהתמודד עם הפחד, להסתכל עליו, לעבוד איתו. הפחד מפחיד, תמיד זה מפחיד. אחרת, כאילו, אתה יודע, אתה נתקע בקובייה שלך, ואתה לא יוצא, והכל בסדר. כאילו, התחלתי להמשיך לעבוד במשרדי אדריכלים, יש מלא אדריכלים שעושים את זה, מלא. נכון. כאילו, 5 ימים בשבוע, אוטוקאד, כל אותו דבר. כאילו, להעז, one life, כאילו, להעז. כן, אני שמעתי האמת, כאילו העניין הזה באמת של אומץ, שאומץ זה לא שאין פחד, אלא פשוט רואים את הפחד ומתמודדים עם הדברים למרות הפחד, בדיוק, לא, בדיוק. בלי להתעלם, פשוט להתגבר על זה. כן, זה באמת ולפעמים הפחד מפחיד, לפעמים אתה משותק מהפחד, ואתה עושה לאט לאט, אתה מוצא את הכלים שלך, אתה מוצא את הדברים שלך, כאילו, מה מרגיע אותנו, מה משפיע עלינו, לא יודעת, סוגי נשימות, תחביב, ספורט, אני שמה לספורט, זה נותן לי כאילו המון כוח. להתמודד עם זה, כאילו, לאבד, למצוא את הכלים שלך, למצוא את הדברים שכאילו מחזקים אותך. שוב, היום אני יכולה להגיד לך את זה מגיל 46, זה לא יודעת, כאילו, זה היה סגנון אחר לפני 10 שנים. גם יש את לא לפחד להתבגר, אנחנו משתבחים, אנחנו אוספים דברים, אנחנו מביאים את הכלים שלנו, כאילו, זה ללכת עם זה, כאילו, ממש, ללכת עם זה. לנשום עמוק, לעשות מה שצריך, לעשות ספורט. ספורט מעלה לנו את האנרגיה, מעלה לנו את התדר, מעלה לנו את האנרגיה, שהגוף שלנו חזק. אני לא מבטאת את הספורט, אני עושה את זה 5 פעמים שבוע. אני מאוד כאילו נוכח בחיים שלנו, זה חשוב, זה נותן כוח, כאילו, אתה יותר אסוף, ואז אתה יותר מרוכז, ואז אתה הרבה יותר כאילו חד, והרבה יותר עושה את מה שאתה רוצה לעשות. אתה מרגיש יותר חזק. כמה כלים, כמה דברים את מביאה לנו פה. יש סיפור, זה סיפור מדהים, הסיפור שלך. עשית דרך מדהימה, וכל הכבוד לך. זה לא מובן מאליו לבוא ולהיות נאמן לעצמך, נאמן לעצמך, לעשות את הדברים שנכונים לך. תודה רבה לך ששיתפת אותנו בסיפור הזה. תודה רבה בטוח שהזמנת אותי, זה ואני היה רוצה לי... לשמוע מה עוד יספרו, זה, אני גם אחלה אני. פודקאסט. כן, זה מסקרן, הדרכים, מה אנשים עשו, כאילו, זה... כן, ממש. תודה רבה. לאהבה גדולה.